החינוכית, נאסא וסוכנות החלל הישראלית מציגות. טוב עולמי, היום נדבר על מחנאות. אבל לא מחנאות מהסוג שאתה חושב עליו. אנחנו נדבר על מחנאות בירח. אילו דברים אתם לוקחים כשאתם יוצאים לטבע? אוהל, מים, מזון, בגדים נוספים, ומה אתם עושים אם אתם רוצים לחקור את הטבע שסביבכם? נכון מאוד, פשוט מקפלים את האוהל ויוצאים לדרך. ברשות אורחם כמובן. אבל מה האסטרונאוטים לוקחים כשהם רוצים להקים מחנה בירח? ומה הם עושים כשהם רוצים לטייל? נוסף על מזון, מים ובגדים, הם צריכים להביא איתם גם חמצן. וכשהם יוצאים לטייל, טוב, בואו נגיד שזה די קשה לנסוע על פני השטח הסלים והמאובקים של הירח. עד השנים האחרונות עסקו בנאסא בפיתוח כלי רכב שהאסטרונאוטים השתמשו בהם כשיחזרו לירח. אחד הרכבים האלה נקרא רכב הנדידה הירחי. רכב הנדידה הוא רכב יוצא מן הכלל. בדרך כלל הוא מסיע שני אסטרונאוטים, אבל הוא יכול להסיע עוד שלושה במקרה חירום. והוא יכול לנסוע ברחבי הירח במהירות של 10 קילומטרים לשעה, כ-6 מיילים לשעה. האסטרונאוטים הראשונים של אפולו, שנחתו על הירח בראשונה לפני 40 שנה כמעט, יכלו להרחיק רק 10 קילומטרים מהחללית שלהם. אבל רכב הנדידה הירחי של נאסא יאפשר להם להרחיק 240 קילומטרים ממנה. כ-150 מייל. והגלגלים של רכב הנדידה מעניינים ממש. הם יכולים לעשות סיבוב של 360 מעלות. זה סיבוב שלם. וזה אומר שרכב הנדידה יכול לנסוע בכל כיוון. האסטרונאוטים יכולים גם לשנות את המכשירים המחוברים לרכב הנדידה, תלוי בסוג הכלים שהם צריכים לעבודה שלהם. אבל הדבר החשוב ביותר שהרכב יעשה, הוא לספק סביבה בטוחה ומוגנת לאסטרונאוטים שבפנים. יהיה חמצן בתוך רכב הנדידה כדי שהם יוכלו לנשום, והמעטפת הקשיחה שלו תגן על האסטרונאוטים מאירועי חלקיקים סולאריים, או אחס. אחס היא קרינה מסוג מיוחד. היא עשויה מחלקיקים קטנטנים הנפלטים בהתפרצות סולארית ועלולים להזיק לאסטרונאוטים. אבל המעטפת של רכב הנדידה מגינה עליהם, והאסטרונאוטים יכולים לשהות בתוכו 72 שעות לכל היותר, 3 ימים. והנה משהו אחר שרכב הנדידה יכול לספק ואולי לא חשבתם עליו. לחץ. היום נדבר עם החבר שלנו, דוקטור ריצ'רד ביילס, ממרכז החלל אוויר בווירג'יניה, שיסביר לנו על הלחץ. שלום דוקטור ביילס. שלום אורן, מה שלומך היום? דוקטור ביילס, אתה יכול לספר לנו על המושג לחץ ולמה הוא חשוב כל כך לרכב הנדידה הירחי? אורן, כמו שאתה יודע, בירח אין אוויר. וכיוון שאין בו אוויר, אין לחץ אוויר. כאן במפלס הים יש לנו 6.66 קילו של לחץ שנלחץ כלפי כל 6 סנטימטרים רבועים בגופנו. זה מלחץ האוויר, זה רק מהאוויר שנמצא מעלינו. הוא לוחץ עלינו, אבל אנחנו רגילים לזה, אז יש לנו החלק הפנימי שדוחף כלפי חוץ במשקל 6.60 קילו, ואנחנו מפעילים לחץ נגדי זהה בעזרת הגוף. הבעיה היא שכשנמצאים בחלל, האוויר הזה לא קיים, אז דבר אינו דוחף פנימה. ומכיוון שאין דחיפה פנימה, לו הייתם בחלל ללא חליפת חלל, מה היה קורה? נכון מאוד, הייתם מתנפחים, כי מה שבפנים היה נדחף החוצה בלחץ של 6.60 קילו. ואנחנו לא רוצים שזה יקרה, כי מכאיב מאוד להתנפח, והתוצאה עלולה להיות פציעה או מוות. אם כך, לדעתי מה שכדאי שנעשה הוא לעשות ניסיון רק כדי להראות לכם מה קורה בחלל כשאין לחץ אוויר. יש לי כאן פעמון וקום, והמכשיר הזה יכול ליצור וקום. משאבת הוואקום על הרצפה, והכנסתי נציג קטן שסמל את האסטרונאוט שלנו. אז עכשיו אנחנו נפעיל את משאבת הוואקום, ונוציא את האוויר מפעמון הוואקום. תראו מה קורה למרשמלו. כשהאוויר יוצא, המרשמלו מתנפח בדיוק כמו שהיינו מתנפחים בחלל בלי רכב הנדידה המבסס הלחצים שלנו או בלי חליפת החלל שלנו. זו הסיבה שבגללה לובשים חליפות חלל בחלל, ולכן הוצב רכב נדידה מבסס לחצים כדי שנוכל לטייל על הירח. דוקטור ביילס, שמעתי על דבר מעניין נוסף ברכב, והוא שחליפות החלל שהאסטרונאוטים לובשים כשהם מטיילים מחוץ לחללית נמצאות מחוץ לרכב הנדידה למעשה. למה הם עשו את זה? כשנמצאים במקום שיש ויסות ולא לובשים את חליפת החלל הזאת, הגוף אינו מתאמץ ואפשר לעשות פעולות עדינות. אפשר לעבוד במיקרוסקופ ואפשר להתרחק הרבה הרבה יותר מהבסיס של הירח.
הוויסות מאפשר להגיע למרחק רב יותר מאשר רק עם חליפת חלל. אבק הירח, מפני שאין סחיפה על הירח כי אין אטמוספירה, אבק הירח חד מאוד, הוא כמו חתיכות זכוכית קטנטנות. ולמעשה הוא מגיע לחליפות החלל ונכנס לכל מקום. אתם לא רוצים שהוא יהיה במקום שהמחשבים שלכם וציוד המעבדה ודברים נוספים, אז זאת עוד סיבה טובה שבגללה חליפות החלל מחוברות לחלק החיצוני. כשחליפות החלל נמצאות מחוץ לרכב הנדידה, האסטרונאוטים יכולים ללבוש בגדים רגילים בפנים. זה חשוב מאוד, מכיוון שכדי לעשות ניסויים ומחקרים רבים, הם יצטרכו לנוע בקלות. ואי אפשר להיות גמיש בחליפות החלל הנוקשות. וואו, עולמי, בעזרת רכב הנדידה הירחי החשמלי החדש, יוכלו האסטרונאוטים שלנו להרחיק על פני שטח הירח יותר מבעבר. וזה גם יעזור להם ללמוד יותר, מפני שהם יוכלו לחקור אזורים נרחבים יותר. זו המצאה מדהימה, ואני בטוח שהאסטרונאוטים של נאסא כבר רוצים לנסות אותה. העולם שלנו!